מסיבה לטווס. כתבה ריקי זקן. לטווס היום טוב על הלב, והוא רוצה שיתקרב כל מי שאוהב. מול הראי מבריש את נוצותיו הארוכות, מותח זנב וקורא בקול: אין לי, אין לי יום הולדת, אין יום חג, יש לי, יש לי מצב רוח, יש לי חגיגה. מזמין הטווס את חבריו לובשי הנוצות, מזמין הטווס את חבריו לובשי הפרוות, מזמין הטווס את מי שהוא מכיר וגם את מי שלא לבוא למסיבה שלו. כולם מוזמנים לבוא צבעוניים עם חיוך גדול על הפנים, שיבואו מוכנים. הטווס היום רוצה את כולם נהנים, שיבואו מוכנים עם חיוך על הפנים. הטווס מבטיח שיהיו בלונים ובסוף יהיה קוסם וכולם יהפכו לטווסים. טוב לו על הלב, והוא רוצה שיתקרב כל מי שאוהב. ובתאריכון כלל לא כתוב שהיום יש יום חשוב, ומאוזן לאוזן רצה השמועה: אין לו, אין לו יום הולדת, אין יום חג, יש לו, יש לו מצב רוח, יש לו חגיגה. לטווס היום טוב על הלב, ואין לו היסוסים, במסיבה שלו כולם מהלכים כטווסים. כולם יודעים, הם באו מוכנים עם חיוך על הפנים.